התשובה היא כן, אבל לא 1:2 או 1:3. ולגבי היחסים כמובן נדבר בהמשך, נדבר על פרופורציות. ואנשים מתחילים להגיד יחס של 1:3, פי 3 מהשני, כל מיני כאלה דברים. אבל החלק הקטן לא שווה לחלק הקטן והחלק הגדול. זה מעולה מה שאמרת, אבל זה לא משפט. אם תחפוף את שני המשולשים, הרי באמת תקבל שהזווית הזאת שווה לזאת. אז נוצר לך פה שזה שווה לזה, וזה מה? שווה לזה. אבל זה ממש לא משפט. זאת אומרת שאם אתה כל פעם תרצה לעשות זה, מה תצטרך? להראות את החפיפה, להסיק את המסקנה על הזוויות, ותוכל להמשיך. זה משפט פשוט, לא בגלל שזה לא... אין משפט. אין משפט, אנחנו לא יכולים להשתמש. גבוהים, אם זה x וזה x, בואו נקרא לזה z, כי קראתי לזה z מקודם, וזה x וזה y, אז אם נוריד גובה ונוריד גובה, ייווצרו לנו פה מה? שני משולשים ישרי זווית ואפילו חופפים, וכמובן איזשהו מלבן, כמובן שהגבהים שווים זה לזה. זה לגבי הגבהים. קטע האמצעים כבר דיברנו עליו מקודם, יוצא מהאמצע, מגיע לאמצע, הפעם כמובן x z חלקי 2 z חלקי 2, z חלקי 2 z חלקי 2, כמובן שהוא מקביל. אם זה x וזה y, אז זה שווה ל-x ו-y חלקי 2. אורך קטע האמצעים, x ועוד y חלקי 2. אורך קטע האמצעים, x ועוד y חלקי 2. סכום הבסיסים חלקי 2. מחצית סכום הבסיסים. ממוצע הבסיסים. ממוצע הבסיסים. זה z, זה z, זה x וזה y. מהאוויר מקביל, זה יהיה גם כן z, זה יהיה x, זה יהיה y מינוס x, נקבל מקבילית, ולא סתם משולש, אלא מה? משש, לא שווה צלעות, אלא שווה שוקיים. משש, לא שווה צלעות, אלא שווה שוקיים. עוד פעם, הדברים הכי חשובים בטרפז זה דווקא הבניות עזר. אלה הדברים הכי חשובים. המשך השוקיים, z, x ו-y, כמובן אלפא ואלפא. אם נמשיך את השוקיים, נקבל, נכון מאוד, עוד למעלה מה? משולש שווה שוקיים, וגם כל המשולש הגדול, כמובן גם כן מה? שווה שוקיים. בנייה מאוד מאוד חשובה בשביל ההמשך. בנייה מאוד מאוד חשובה. סליחה? לא. שום פנים ואופן לא. זה בשום פנים ואופן לא קטע אמצעי במשולש. זה תלוי כמובן במידות של הטרפז ובזוויות שם ובהמון המון דברים. אם במקרה, כשאתה תמשיך את זה, אתה תקבל שזה x וזה מה? 2x, זאת אומרת, אם יהיה נתון לך שהבסיס העליון הוא חצי מהבסיס התחתון, אז כן, אחרת כמובן שלא. אחרת כמובן שלא. טוב, אני רוצה לתת שיעורי בית בחלק המשותף כרגע. תפס את הזמן.